אם התחלת כבר, אז אולי ככה נשמע כמה צלילים במוזיקת הקאנטרי? כן, אנחנו נעשה איזה קטע שהוא די אחד הכי מפורסמים ביותר. זה בא מסרט שקראו לו Deliverance, גברים במלכודת, שהוא משחק את תפקיד המוגבל, שאני מנסה ללמד אותו איזה מנגינה, הוא יושב, תראו לעצמכם שהוא יושב על איזשהו הר גבוה, איזשהו בניין, הוא מסתכל עליי בעיניים של עגל, ואני מנסה ללמד אותו. מגיע גיטריסט, הוא מנסה ללמד אותו איזה קטע.